יודעת מה אמר לאלי? נו. וואי, מה זה הגדול הזה? אי אפשר להרים את זה. כולו את הענקיסטי הזה. אני מלכלכת את כל הביצות. מה הבעיה? אני כאן משרתת חמוד. אני משרת בשל אף אחד. אני משרתת. אני משרת בשל אף אחד. אני משרתת. סליחה. מה קרה? מה, תפוח אדמה. מה, בצל בברה. מה, תפוח אדמה. מה, השמן בטבע. כך. אולי תתראה עזרה. רגע, נו, סוף זה. אני עושה בזה. זהו, מעכשיו, אוקיי? מעכשיו, את שומעת אותי? מעכשיו את שם יושבת שם, ממה, דחי. לא ככה, לא עושים ככה, את לא מבינה שלא עושים ככה? איך ידלחת בידיים? לא, ממש לא ככה. זה לכן זה הופכים. הבנתי. אני לא חושבת את זה מפה. כך. שטף ידיים. בסדר, רגע. כך. אבא, זה מתחיל להתפרק. בואי תשטפי. תשטפי פה קודם. בואי קודם, לא, זה יהיה מסריח. בואי. לא לקחת שום דבר. ביי ביי.